טוב, אז אני מקווה שהצלחנו להציל שם את, את השעה הקודמת בקלטיים, לא, זה היה בעיקר חזר. טוב, אנחנו עוברים עכשיו לנושא, אולי האחרון שלנו, נראה כמה נספיק. זה לא אומר שתעקבו אותי יותר מדי. מבחינתכם עדיף שתשמעו כמה שיותר, כי זה דברים מעניינים וכו'. אגב, מבחינתי תשמעו כמה שפחות, כי אז אני לא צריך להכין את ההרצאה הבאה. אבל... אבל בכל מקרה אנחנו עכשיו נלמד בעצם את הנושא האחרון שמשלים לכם את כל השיטות העיקריות בעצם של לעשות תכנון מעגלים דיגיטלי, בסדר? מבחינת יסודות, לא מבחינת מה אפשר לעשות עם זה, יש עוד המון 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 דברים והרבה קורסים שאפשר לעשות בבאר שבע, בעיקר זה תכנון ומבוא VLSI, אבל מבחינת שיהיה לכם את כל הכלים באמת לעשות דברים, גם אם רק ישבתם וחשבתם עליהם, עכשיו נלמד בעצם את האחרון, והוא מאוד מעניין, וזה לוגיקה דינמית. אז המוטיבציה זה כזאת, בשיעור שעבר למדנו על PTL, והצלחנו לצמצם אולי טרנזיסטורים, בעיקר מה שלמדנו זה עוד שיטה של איך לנצל את הטרנזיסטור קצת אחרת, אבל היו לזה כל מיני מגבלות, ולכן די נעדפנו סימוס. היום מה שנלמד, זה משהו שהיה מאוד פופולרי בכל מיני פנטיומים וכאלה, קצת יצא משימוש ככל שאני יודע בשנים האחרונות, אבל הקונספטים עדיין קיימים, אתם תבינו גם למה זה יצא משימוש, אבל בעיקר כשהיה את המרדף אחרי המהירות שראיתם בטח לאורך השנים שאתם קניתם מחשבים חדשים, אז לוגיקה דינמית זה אחד הדרכים להביא שער יותר ויותר מהיר, אוקיי? אז זה מה שאנחנו נלמד בעצם, ונדבר בהתחלה על הקונספט הזה של לוגיקה דינמית. אז רק תזכורת, בסדר? CMOS. CMOS היה שני טרנזיסטורים לכל אינפוט. כל A היה צריך להתחבר גם ל-NMOS וגם ל-PMOS. זה הוסיף לנו קיבול לכניסה, שזה ספק ומהירות והכל, וכמובן שזה שטח גם כן. אוקיי? ואז באנו, אמרנו, פסודו NMOS, זה נורא נחמד, זה רק N פלוס 1 טרנזיסטורים, אפשר לעשות גייטים עם פאנין יותר גבוה, כי יש פחות טרנזיסטורים בטור, אם נעשה את זה בשיטת נור כזאת, כן, נור כזאת, והבעיה שבמצב סטטי יש לנו מסלול של זרם, וגם ה-TPLH שלו כנראה לא כזה טוב, אולי ה-noise margin שלו פחות טובים, היו שם כל מיני בעיות. ואז הסתכלנו על PTL וראינו ש-PTL בכלל יש לו הרבה בעיות בפנים, אבל הוא נורא נחמד לכל מיני שימושים אחרים. כנראה בתור שער לוגי הוא לא משהו. אוקיי, אז היום אנחנו נסתכל על דינמי, כשהתוצאה הסופית שלנו זה יהיה N פלוס 2 טרנזיסטורים, שבאינברטר למשל, האם זה טוב או לא טוב? זה רע, נכון? שלושה טרנזיסטורים לאינברטר. אבל אם היינו בפאנין יותר גבוה, כנראה שזה יותר טוב משתיהן. מבחינת אספקט סטטי, כמעט לא יהיה רלוונטי, וקוראים לזה באמת שערים דינמיים ולא סטטיים, והוא מאוד מהיר. הבעיה הכי גדולה, שיש לזה צריכת אספקט דינמית מאוד גבוהה. אולי אני אזכיר למה, אבל לא יותר מדי. והוא קצת יותר מורכב מבחינת תכנון, אפשר לעשות פה כל מיני טעויות והוא לא יעבוד, וזה אחת הסיבות שהפסיקו להשתמש בזה. מבחינת הוא מאוד פגיע לרעש ויש לו מלא בעיות, ואנחנו נדבר על חלק מהם ונראה איך פותרים אותם, ולמה אולי ה-N פלוס שני טרנזיסטורים הזה זה בכלל לא נכון. אוקיי. מה שכן, הוא פועל שונה לחלוטין. כל הלוגיקות שלמדנו הן היו סטטיות. אני הגדרתי לכם לוגיקה סטטית בתחילת הסמסטר, ואני בטוח שאתם לא זוכרים, אבל כדאי שתזכרו, שזה אומר שבכל המצבים היציבים, ב-0 או 1 לוגי, יש לנו מסלול עם התנגדות נמוכה לספק. זאת אומרת, יש לנו טרנזיסטור שהוא מוליך, שהוא מחובר ל-VDD או ל-Ground. ואז אם נכנס לי איזשהו רעש ומשנה לי את המוצא, לא את הכניסה, אז תוך זמן קצר, הטעינה או הפריקה הפרזיטית האלה של המוצא, הוא פשוט ייקח את המטען מהספק, או יפרוק את המטען לספק תוך זמן קצר. זאת אומרת, יהיה איזשהו טרנזיינט של רעש, אבל במצב היציב זה סטטי. זה ידע לענות על זה. לוגיקה דינמית באה ועושה משהו אחר. היא באה עובדת לפי שעון, אוקיי?
בואו לא נשאל מאיפה בא השעון ולמה מה שאני אומר זה בסדר וכאלה, כי אם נדבר על זה אולי קצת בתחילת השיעור הבא, אני לא יודע, נראה מה נגיע, אבל תניחו כרגע שיש שעון. דרך אגב, במבוא לוי-לסי נעשה הרבה יותר ניתוח של הנושא הזה. ופעולה מתחילה עם עליית השעון, אוקיי? ולכן אני יכול לבוא ולהגיד, אהה, אני אקח את הפאזה השנייה של השעון, נניח שהשעון נמוך, לאו דווקא עם דיוטי סייקל 50%, זה לא משנה כל כך, זה מאוד משנה, אבל נדבר על מה זה משנה. ובזמן שהשעון בתוך הפאזה השנייה, ובואו נניח כרגע זה הפאזה שהשעון שווה לאפס, נעשה משהו שנקרא pre-charge. לפני הפעולה נעשה טעינה או פריקה, אבל נקרא לזה pre-charge, לא, בדרך כלל לא נגיד pre-discharge, כי זה מילה מכוערת, pre-charge של המוצא. בסדר? אחרי זה, כשהשעון עולה, נעשה פאזה שנייה, שזה נקרא evaluation, ששם ננתח את התוצאה, ורק אחרי סיום שלב ה-evaluation, המידע שלנו יהיה לגיטימי. בסדר? רק אז מותר לנו לקחת ולדגום ולהסתכל על מה המידע. זאת אומרת, יש לנו הרבה מאוד זמן שהמידע שלנו מלוכלך. בסדר? ועוד פעם, לא כל כך נדבר על זה בקורס הזה, אבל זה בסדר, ככה עובדים רוב המערכות הדיגיטליות שלנו שיש, ולכן זה יתאים. אז אל תשאלו, איך מתעסקים עם זה? זה בקורס אחר, אבל אנחנו ניקח כהנחת יסוד שזה בסדר. שזה מתאים לנו. אוקיי. הארכיטקטורה של הדבר הזה, זה נראה ככה. דרך אגב, את כל זה אפשר להפוך בדיוק. בדיוק כמו שפסודו אנמוס אפשר להפוך אותו. אבל ניקח תמיד את זה שהלוגיקה נעשית באנמוסים, כי הם יותר מהירים. בסדר? מה קורה פה? יש לנו בסך הכל פול דאון, שכמו בפסודו אנמוס, הוא בדיוק זהה לסימוס. אוקיי? לוקחים את הפול דאון של הסימוס שאתם יודעים לייצר אותו מכל פונקציה בוליאנית שהיא. סבבה? לדבר הזה אנחנו מוסיפים מעין אינברטר סימוס כזה, שאחד מהם מקבל, ששניהם מקבלים קלוק, אבל אחד מהם הוא נקרא טרנזיסטור של אבאליואשן, אתם רואים שזה ME כתוב פה, אבאליואשן, ואחד זה הטרנזיסטור של הפריצ'ארג'. אוקיי? זהו, אפשר לעשות אותו דבר, רק במקום פול אפ, במקום פול דאון לשים פול אפ, ואת האוט להזיז מתחת לזה. אנחנו גם נראה דוגמה כזאת בהמשך. אוקיי. אז נדבר עכשיו על שתי הפאזות. פאזת הפריצ'ארג', מה היא עושה? אוקיי? כשהשעון נמוך, אוקיי? הקלוק הוא נמוך. בסדר? השעון ככה וככה, זה פריצ'ארג'. מה קורה לטרנזיסטור הזה? הוא נפתח והוא טוען את המוצא. אוקיי? מה עם זה? אנחנו פה. מה קורה לזה? זאת אומרת, בטוח שמה יקרה לקיבול החיצוני? ייתן, יגיע ל-VDD ממש, כי זה מעביר אחד חזק. בסדר? לעומת זאת, יש לנו evaluation, שזה קורה כשהשעון עולה, כאן. מה קורה לטרנזיסטור הזה? נסגר. ומה קורה לטרנזיסטור הזה? נפתח. אוקיי. אז מה קורה למוצא שהיה VDD לפני רגע? אהה. אז זה הדבר המעניין פה בעצם, שהפריקה זה תלוי רק בזה. אנחנו לא יודעים מה יש פה. יש פה אינברטר, יש פה NAND, NOR, כל מיני פונקציות לוגיות שאנחנו יודעים לייצר אותן. אז כתלות באינפוטים, אולי זה ייפרק ואולי לא. ואז או שנקבל 1 במוצא או שנקבל 0. אבל ברור לנו שרק אחרי ה-TPD של ה-HL הזה, המידע שלנו יהיה ולידי, נכון? בזמן הפריצ'ארג' מה יהיה לנו פה? VDD, תמיד. אז זה לא ולידי, זה לא תוצאה של NAND. תמיד יהיה פה 1. אחרי עליית השעון ואז TPD של פריקה כזאת, אז המידע שלנו יהיה ולידי. לפני זה, אסור להשתמש בו. בסדר? בואו נראה דוגמאות. פה, שנה שעברה, השקעתי מאוד במצגת הזאת, אז יש פה כל מיני אפקטים יפים שמסבירים הכל. אז אני לוקח אינברטר, מהפך, בסדר? שימו לב, כל מה שאני עושה פה, כמובן אני מחליף את ה-N2 הזה בנטוורק של כל נטוורק מהפך סימוסי רגיל.
רק את הפול דאון שלהם ואותם דברים. אז בואו נסתכל על המהפך. שימו לב, הדאטה A בשלב הזה הוא יהיה 1, פה הוא יתהפך ויהיה 0. אוקיי? אז כרגע בהתחלה A שווה 1. אוקיי? יש לנו שעון למטה. אוקיי? ואם השעון למטה, השעון שלנו ככה כרגע, אז מה קורה? נכון, יש לנו טעינה של המוצא ו-V out עולה לאחד. זה ברור, זה נקרא pre-charge. בסדר? טריוויאלי פשוט. עכשיו מה קורה? pre-charge, כי לפני הפעולה, pre, עשינו charge, טענו את המוצא. לא, חכי, תכף תראי. עשינו, בסך הכל טענו את המוצא בהתחלה. אוקיי? עכשיו, העלינו, במצב הזה היה לנו A בכניסה. עכשיו, השעון עלה. כשהשעון עלה, מה קרה לזה? בואו נשנה לו צבע. זה נסגר, וזה לעומת זאת נפתח. עכשיו, בגלל ש-A היה שווה 1, זה היה פתוח, ולכן פרקנו את זה. מה נשאר לנו במוצא? 0. אז זה מה שאנחנו רואים במוצא שלנו. אז במקרה ש-A היה שווה 1, קיבלנו 0 במוצא, inverter. מה עם המקרה השני? במחזור הבא של השעון, בסדר? שני דברים קרו. אחד, עשינו pre-charge. בינתיים גם שינינו את הכניסה שלנו מ-1 ל-0. אז עכשיו זה לא ולידי, ועוד שינוי צבע. זה עכשיו ירד ל-0. אוקיי? אז עכשיו עשינו pre-charge, עוד פעם זה ניתן ויש לו פה VDD, נכון? זה גבוה. ועכשיו כשיהיה את ה-evaluate, אז אמנם זה נפתח, זה נפתח, זה נסגר, אבל זה נפרק לכאן ונתקע. זאת אומרת נשאר VDD בחוץ. מה? תאמיני לי, תריצי את זה עוד פעם בבית, יש את הציורים. תסתכלי פה על הגלים וזה ברור. אוקיי? מה? סליחה. אני אתתי פה. אז זה ניסה להתפרק ונתקע. בסדר? זאת אומרת, המוצא הסופי הוא נכון רק בזמן evaluate, הוא אחד או המצא, זאת אומרת, סליחה, הוא אחד עם הפול דאון מנותק והוא אפס עם הפול דאון מאופשר. למה בגדול זה טוב לנו? אז אחד, יש לנו N פלוס 2 טרנזיסטורים, שזה נורא נחמד אם יש לנו הרבה כניסות, נכון? באיזה לוגיקה הייתם משתמשים? NOR או NAND? בסימוס ראינו שNAND היה יותר טוב, נכון? יצא ככה בלוגיקל אפורט. אבל בפסודו NMOS ראינו מה? שנור היה יותר טוב כי השתמשנו רק בפול דאון ואז הפול דאונים היו במקביל. מה עם זה? זה בדיוק כמו פסודו NMOS. אז נור יותר טוב פה, למרות שכל הדוגמאות של הספר ולכן הדוגמאות שלי הם עם NAND, אבל לא חשוב, או עם אינברטר, כן? אבל בסדר, זה לא משנה, אפשר לממש את שני הדברים. בכל מקרה, יש לנו N פלוס 2 טרנזיסטורים. אוקיי? נראה שזה גם לא בדיוק N פלוס 2 עוד מעט. דבר שני, ratioed. מה אמרנו שהמילה הזאת אומרת? מה זה ratioed? יחס. אז מה זה היה ratioed logic? נכון, שהפונקציונליות תלויה ביחס. האם הפונקציונליות תלויה ביחס? אם אני אעשה את ה-PDNים הם מאוד מאוד קטנים ואת הפול-אפ הזה מאוד מאוד חזק. האם זה משנה לנו? לא. אוקיי? יש לנו באמת נתק או קצר במצב ה-evaluate, נכון? אז זה לא תלוי בגדלים של אף אחד. זה קצת לא נכון מה שאמרתי. למה? אנחנו חייבים שתדר השעון שלנו ייתן לנו, יספיק לנו, לטעון את המוצא דרך הפי הזה. אבל בדרך כלל זה כנראה יהיה מספיק. אוקיי? ושה-evaluate שלנו ייתן לנו לפרוק את המוצא. אבל זה כנראה לא תהיה בעיה. אוקיי? אז מבחינת אספק סטטי. למה סימוס היה טוב מבחינת אספק סטטי? כי לא היה, כי תמיד היה נתק או בפול-אפ או פול-דאון במצב הסטטי. גם פה, אוקיי? במצב
בעצם אין פה מצב שיש לנו זרם בין VDD לגראונד. במצב של pre-charge, אז הפול דאון סגור, ובמצב של evaluate, הפול אפ סגור. אז אין מצב של אספק שעובר בין VDD לגראונד. אוקיי? אבל, האם מישהו יכול לנחש למה הדינמיק פאוור הוא גבוה פה? או, יפה, עושה הרבה מעברים מיותרים. האם אתה זוכר איך זה מתורגם באיזה משהו שאמרנו פה בקורס? איך? איך? F. לא, אז F זה התדר שלנו. גם השאר הדברים היו F. היה עוד משהו, אבל באותה נוסחה. עשינו ממוצע של הפעולות, אולי זה יכול להיכנס, אני צריך לחשוב על זה. יש משהו יותר טוב מזה. זוכרים שהיה שם אלפא? P דינמי היה שווה ל-F, C, VDD בריבוע, ושמנו פה אלפא לפני. זוכרים את אלפא הזאת? אז תזכרו, זה ה-activity factor. זה כמה בעצם אחוז של הקבלים במערכת משנים מצב. רק מה שמשנה מצב צורך אספק דינמי. אז פה אלפא בעצם שווה ל-1 בגדול. אוקיי, כל הזמן אנחנו עושים פעולה. זה לא משנה אם היה שינוי או לא היה שינוי, כל קלוק אנחנו עושים פעולה. בסדר? כנראה במבוא ל-VLSI אני אכנס איתכם לקצת חישובי הסתברויות של שינויים, ואז נראה באמת שדינמי הוא תמיד, מבחינה מתמטית, צורך יותר אספק דינמי מאשר סינוס. אוקיי? ומה עם מהירות? אמרתי שכל הדבר הזה הוא טוב בגלל שהוא מהיר. מי יכול להגיד לי למה אני אומר שזה מהיר? למה ה-TPD של זה הוא כמעט בוודאות יותר נמוך מ-TPD של סינוס? לא. כי נראה לי שאתה בכיוון מחשבה נכון אולי. או, זה עוד יותר בכיוון. תזכרו בהגדרות הבסיסיות שלנו נניח. אגב, נראה את זה אחרי זה נגיד בלוג'יקל אפורט, אבל מה ההגדרה הבסיסית שלנו של TPD? נכון, אבל שמעתי פה, מה? TPLH פלוס TPHL חלקי 2. כמה TPLH פה? 0. אוקיי? הפעולה, הגדרנו, לקחנו הנחה שהיא מתחילה בעליית שעון, ובמצב הזה המוצא שלנו כבר הגיע ל-1 לוגי. אוקיי? ואז הוא כבר יכול להשפיע על הדרגה הבאה, נכון? כי ה-TPD מתווסף לאורך הדרך. אז אם TPLH הוא שווה 0, אז כן? אוקיי, אז זה שאלה נורא מעניינת. אז מה שאמרתי לכם אז, שבערך חצי מהפעמים השאר הזה יעשה LH וחצי מהפעמים הוא יעשה HL, אז אתה לוקח ממוצע, בגלל זה לקחנו את המטריקה כממוצע. דבר שני, רגע, אני אמשיך. דבר שני, אתה לוקח בדרך כלל מסלול מסוים. בסופו של דבר, אתה יש לך מסלול לוגי, ואתה בודק כמה זמן, אם שיניתי איזשהו כניסה בתחילת המסלול הלוגי, כמה זמן לקח לו לחלחל עד הסוף. אוקיי? בחלק מהחלחולים האלה זה יהיה HL, ובחלק זה יהיה LH. כל ה-LH'ים לקחו אפס זמן. הצד השני התחיל להשפיע בדיוק כשעלה השעון. ולכן בממוצע כנראה שזה יהיה יותר נמוך. יתר על כן, יש עוד שני דברים שעוזרים לנו פה. אחד, זה שאני יכול לבוא ולעשות HL יותר ויותר טוב. אני יכול לקחת NMOS בגודל אינסופי לצורך העניין, ואני אעשה את ה-R שלו מאוד מאוד קטן, וזה לא משפיע לי על הפול-אפ, נכון? ה-TPLH לא נהיה יותר גרוע בגלל שלקחתי טרנזיסטור NMOS יותר גדול, נכון? אז אני יכול לעשות אופטימיזציה רק לצד אחד, וזה מה שלא יכולתי לעשות. בסימוס הגענו לבטא שווה ל-2, כי ככל שהגדלתי אחד, השפעתי על השני והפוך. פה אני יכול רק לעשות אחד. אוקיי? דבר שני, זה פחות טריוויאלי, אין פה שורט סרקט. מה זה משפיע על TPD? למה אני אומר שזה טוב ל-TPD? ברור שזה טוב לאספק שאין שורט סרקט. שורט סרקט היה מצב שגם הפול-אפ וגם הפול-דאון היו פתוחים בו זמנית. עכשיו, אני אומר אין שורט סרקט כי אפשר להתייחס לשעון, זה צומת מיוחדת, שיש לה זמני עלייה וירידה טובים, חזקים ומהירים. אוקיי?
ואז אני אומר לכם, אין שורט סרקט. למה אין שורט סרקט? כי אין מצב שגם הפול אפ וגם הפול דאון פתוחים בו זמנית. למה זה עוזר לי לטיפידי? בדיוק, כל הזרם מושקע בעצם בפריקה במקרה הזה, שזה מה שמעניין אותנו. לעומת, נגיד סימוס, אם יש לנו עלייה שהיא סופית, אז חלק מהזמן הזרם הולך מ-VDD לגראונד במקום VDD למוצא או מוצא לגראונד. בסדר? אז כל הדברים האלה תורמים לנו לזה שדינמי יותר מהיר. בסדר? אוקיי, בואו ניכנס קצת לתוך הדברים יותר. נכון? כי הפעולה שלנו הגדרנו לפני רגע שזה מתחיל בעליית שעון. לא הסברנו למה, אבל אמרנו. אז עדי אמר, זה קדוש. בסדר? כן, רצית לשאול? אז עוד פעם, למה TPLH הוא 0? כי הגדרתי. אמרתי ולא הסברתי יותר מדי. אולי נגיע, לא נראה לי שנדבר על זה שבוע הבא. אבל במבוא ל-VLSI כבר זה יותר יוסבר. אז הפעולה מתחילה כולה כשאני מעלה את השעון. זאת אומרת, כל מה שהיה לפני השעון זה לא שייך לטיפידי שלי. יש עליית שעון, משם אני מתחיל לספור. ובאותו רגע כבר יש לי אחד לוגי במוצא. אז השלב הבא והשלב הבא כבר יכולים להגיב. אוקיי? אם תשרשר הרבה שלבים וכולם יהיו אחד בדרך, אז השלב האחרון כבר יכול להגיב ברגע שהעליתי. אז שאני עושה סיגמה של כל הטיפידים, רק ה-TPD האחרון מעניין, נכון? בגלל שפריצ'ארג' טענו את כולם לאחד, אז אם רצינו אחד במוצא, הוא כבר היה שם שהתחלנו את הפעולה. סבב. אוקיי, כן. נכון, אבל זה... השאלה אם אני לוקח את הטופולוגיה השנייה, בסדר, שנקרא P-type דינמי, אז נכון, אז הייתי מתייחס ל-TPHL הוא 0, אבל בואו נדבר על זה כרגע, כי זה רק יבלבל את כולם, אנחנו עדיין בשלב העיכול, כן. כרגע, קח את זה ככה, בואו לא ננסה להיכנס לזה יותר מדי. זה תיאוריה, תורה שלמה של מה זה מערכות סינכרוניות, לא דיברנו עליהן. בסדר? כן. למה? אוקיי, אז עוד פעם, כל מה שקשור לשעון, בואו לא נתייחס כרגע, כי זה סיפור שלם. אני אומר לכם, קחו את הזמן פריצ'ארג' הזה, עליי. בסדר? כרגע, בעוד סמסטר אולי תבין איך אפשר להשתמש בזה יעיל. בסדר? אוקיי, אז עכשיו בואו נסתכל על VTC. מה הבעיה עם ה-VTC? עכשיו אני רוצה שכולכם תצעקו עליי. אמרתי לכם שאתם נכנסים למבחן ואני שואל אתכם משהו ואתם נורא מתבלבלים, אתם צריכים לקחת נשימה עמוקה, להסתכל מרחוק על הדף ולשאול את עצמכם שאלה אחת גדולה. האם זה סטטי או דינמי? מה זה VTC? ומה, על מה אנחנו מדברים? אז מה זה VTC להזזל בשער דינמי? אז זו שאלה טובה, אז אנחנו עושים פה פסאודו VTC, שאילו הדבר הזה היה סטטי, אוקיי? וזה נורא מעניין, בואו נראה, אוקיי? אז אנחנו אומרים, נניח שהשער היה סטטי, אוקיי? מה קורה אם הכניסה שלנו הוא קטן מ-VTN? VIN קטן מ-VTN, מה קורה? נכון, הפול דאון סגור ולכן המוצא יהיה VDD ממש. אוקיי, מה קורה אם אנחנו ב-VTN פלוס אפסילון? מה יהיה בפול דאון? מה? נפרק ל? לא, VIN הוא מעל VT. עכשיו יש לנו איזשהו טרנזיסטור NMOS שהכניסה שלו עכשיו VT פלוס אפסילון. מה קורה לדבר? הוא פתוח ולכן כל הדבר הזה, מה קורה איתו? נפרק ולכן מה יש לנו פה? אפס. אהה, זאת אומרת, יש לנו נפילה ישירה של הדבר הזה למטה. הנה, הווחטה כ-VTC קיבלנו, נכון? יפה. זאת
זאת אומרת, זה VTC אידיאלי ממש לצורך העניין. נורא מעניין. בסדר? מה הבעיה עם ה-VTC הזה? אוקיי, נניח שכן. אמרתי, אנחנו מניחים פה מצב סטטי DC. בסדר? לא דיברנו על כמה המהירות פה. אין לנו מימד מהירותי פה, אז זה בעיה. לא סימטרי, שמעתי נכון. זה בעיה מאוד גדולה, זה לא סימטרי. ה-NM low שלנו זה רק זה, נכון? זה ה-noise margin low, הוא מאוד קטן, הוא רק VT. בסדר? ואנחנו נראה תכף שנתחיל לנתח את העניין הזה מבחינה דינמית, שה-noise margins בצורה קצת אחרת, אבל זה הכל קשור, זה ממש בעייתי הדבר הזה. זאת אומרת, השער הזה כל הזמן רוצה להיות באפס. רק מה? הוא מתחיל באחד. אבל זה בעיה, כי אם הוא נכנס לאפס, מה אמרנו על שער סטטי? אם יש משהו שגורם לו להגיע לאפס, מה יקרה תוך כלום זמן? ייתן חזרה לאחד, נכון? בא איזה חלקיק חיצוני, פגע בצומת, גרם לו להיפרק מ-1 ל-0. מה יקרה, לא יודע, ננו שנייה אחרי זה? הוא ייתן. אבל מה יקרה פה אם אני במצב evaluate ופרקתי ל-0? ייתקע, הוא יישאר ב-0. אין לו עד ל-pre-charge הבא מי שייתן אותו ל-1. וזאת בעיה גדולה מאוד בשערים האלה. אנחנו ננתח את זה במשך עכשיו שעה או יותר. אבל לפני זה אנחנו כבר, יש לנו ידיד ותיק שנקרא Logical Effort, שאנחנו מאוד אוהבים, ודינמי זה מאוד פשוט. אם כבר אכלנו את פסודו NMOS ואכלנו את PTL, אז בואו נראה מה קורה בדינמי. אז זה השער הדינמי שלנו. סתם לקחתי גדלים, עוד פעם זה דוגמה. הגדלים אתם קובעים או אני קובע לכם במבחן, וצריך להציב את המספרים בהתאם. אבל עשיתי את זה עם... עם PMOS מינימלי, כי TPLH אני לא צריך לעשות לו אופטימיזציה, אוקיי? ולקחתי ועשיתי כאילו את האקוויבלנט של הרפרנס CMOS בפול דאון, שכל אחד מהם 2. ואם אני שואל אתכם, תעשו את הדבר הזה שיהיה אקוויבלנטי לבטא שווה ל-2, מה הגודל של השני CMOS, של שני מוספטים האלה? לא, 2. אבל בהרבה אני כל הזמן שואל את זה, וכל הזמן כותבים לי זה בגודל W וזה שתי W. אז זה לא נכון. בסדר? לא חשוב. אתם תראו מבחנים ותראו את התשובות של חבר'ה שלכם או משהו, ותראו שיש שם הרבה טעויות טיפשיות. טוב, אז בסך הכל מה אנחנו מקבלים פה? שב-TPHL, כן? מה ה-R-Equivalent שלנו? ה-R-Equivalent שלנו. היו לנו שניים בטור, שמנו כל אחד בגודל 2, לכן מה ה-R-Equivalent? 1, כמו של CMOS. בסדר? CG שלנו, מה הגייט של הקודם רואה? הוא רואה רק את זה, נכון? אז הגייט הוא 2. ומה עם הדריין? 3. מישהו לא רואה את כל זה? יופי. סבבה, ואז אנחנו יכולים למצוא P ו-LE. שימו לב, מה ה-P שלנו יצא? כמו של CMOS. וה-LE שלנו יצא? זאת אומרת, השער הזה הוא יותר מהיר מ-CMOS. ה-LE שלו יותר קטן. לקחנו את הגרף, אוקיי, שניהם התחילו באותה נקודה, אבל CMOS עלה ככה, זה עלה ככה. אבל זה... רגע, אבל זה לא סימטרי, נכון? אנחנו צריכים גם להסתכל על TPLH, ו-TPLH מהו? אפס. אוקיי, מה הממוצע ביניהם אם אנחנו רוצים איזשהו ממוצע? הרבה יותר נמוך מסימוס. בסדר? אוקיי, אז השער הזה מהיר. כן, עכשיו שאלה. סבב. אוקיי. שאלות לגבי הלוגיקל אפורט. לא סיימנו עם הלוג'יקל אפורט, אבל עכשיו זה היה ממש פשוט, נכון? אוקיי, לננד סתם לצורך העניין. בואו נצייר רגע ננד פה. אוקיי, זה מחובר למה? קלוק. אוקיי, ננד, יש לנו שני NMOSים בטור, A, B, ומה חסר לנו? עוד NMOS, קלוק. אני רוצה לעשות לו גדלים. אז אני אשים את זה מינימלי, כי אין סיבה לבזבז עליו שטח וקיבול. ומה אני אעשה עם אלה?
3. אוקיי? מה R equivalent? R min, נכון? כי בגלל זה שמנו 3. אוקיי? מה ה-CG של A? שמעתי מלא תשובות? עדיין שמעתי מלא תשובות? 3. מה ה-CG של B? 3. אוקיי? ומה ה-CD? עכשיו ה-4. אוקיי? ואז אנחנו מקבלים את זה. שימו לב, מה היה ה-LE של נן סימוס? 4/3. ומה היה ה-P שלו? היה 2. ולכן, באמת קיבלנו פה שער הרבה יותר מהיר. בסדר? פספסתי משהו בניתוח פה, וזה בסדר, אבל, ויש סיבה. אבל יש עוד כניסה לשער הזה? קלוק. אוקיי. קלוק, לצורך העניין, אמרתי לכם, זה צומת מאוד מיוחדת, שיש לזה הרבה תיאוריות והרבה הרצאות, ולא נדבר על זה. זה לא כניסה לוגית, אוקיי? וכן, צריך לעשות לו הרבה עבודה, שהקלוק הזה יגיע בדיוק באותו דרך לכל השערים במערכת שלנו. מה כן חשוב בקלוק הזה, או אני אגיד לכם כי אולי זה לא כזה טריוויאלי, הקלוק יש לו בוודאות קיבול, נכון? ואם יש לו קיבול, אז מה גדל במערכת? לא, בסדר, אבל אמרתי, זה לא קשור ללוג'יקל אפורט, כי אני עושה זה תיאוריה אחרת לגמרי איך אני מייצר את זה. אבל משהו בטוח בטעינה, מה? לא קשור. אבל כן קשור לטעינה, ואפילו לפריקה. מה, למה אנחנו לא אוהבים קיבול? מעט אותנו, אבל קלוק, נטפל באיטיות. מה עוד? אנרגיה. אנרגיה בטוח מתבזבזת, ויש לו activity factor שווה 1. כל הזמן, כל מחזור, זה מה שגורם למחזורים, אז כל מחזור ניתן ונפרק. זאת אומרת, הדבר הזה מבזבז המון הספק, שהרבה פעמים שוכחים לקחת אותו בחשבון. המון הספק. רוב ההספק בצ'יפ, אני כבר אומר לכם, רוב ההספק הדינמי זה השעון. אז הדבר הזה יקר מבחינת הספק, והרבה פעמים שוכחים לקחת את זה בחשבון. כן. אז אני אמרתי פה, אני פה לקחתי דוגמה, אני יכול לשים כל סייזינג שאני רוצה. כתלות בתדר, במהירות שאני רוצה, אני אקח את הפול דאון יותר ויותר מהיר. נכון? את הפול אפ, אני צריך לקחת אותו כדי שהוא יספיק בזמן שקבעתי לפריצ'ארג' לטעון, זה הכל. אבל מינימלי, כמה שיותר. בסדר? כמה שיותר קטן, פחות קיבול. זה נהיה יותר קטן ככל שזה יהיה יותר קטן. אין לי מה לקחת W/2L-min או משהו כזה, נכון? כי זה רק מגדיל את זה, זה לא אכפת לי מה... אין לו פה זרם פרזיטי או משהו שמפריע. כן, את הקלוק התחתון אתה לוקח לפי הפול-דאון, הגודל שלו? כן. עוד פעם, לפי ה-TPD שאני רוצה, אבל הטריוויאלי זה לשים אותו כאילו... זה בטור, כאילו לפי הסייזינג שעשינו לסינוס. אוקיי? סבבה. אז עכשיו, ללוגיקה דינמית יש מגוון בעיות, ולכן נצא להפסקה קצרה, כי הייתה לנו הפסקה ארוכה מדי לפני כן, אז אחרי השקף הזה נצא להפסקה קצרה, ואז ניכנס לכל אחת מהבעיות. אבל אין ספק שהסיבה להשתמש בלוגיקה דינמית זה בשביל המהירות, הסיבה לא להשתמש זה אחד הפאוור, ובית, אתם כבר מבינים פה שזה לא טריוויאלי. בסימוס הכל היה טריוויאלי, הכנסנו אחד, קיבלנו אפס. פה יש לנו שעון, איך אנחנו מתכננים את הזמנים של השעון, כל מיני בלגן, וזה באמת סיבה שהפסיקו להשתמש בדינמי, כי אנחנו לא רוצים שיהיה לנו טעויות, ובסוף הרבה מאוד פעמים, אינטל, IBM וכאלה, עשו דברים וזה לא עבד, כי היה יותר מדי חוסר ודאות פה. אבל יש המון המון בעיות, הרבה יותר גרועות שנראה אותן, שהן בדיוק בגלל שזה לא שער סטטי, שאין לנו מה לחפות על הרעש שנכנס למערכת, אוקיי? כמו input glitches, כמו leakage currents, charge sharing ובעיית cascading, שזה הבעיה הכי חמורה, ועל כל אחד מאלה יש לנו תת פרק.
אז בואו נצא באמת לחמש דקות הפסקה, ואז נתחיל את הפרק הבא. טוב, אז עכשיו ארבעת הפרקים הבאים, שאני מניח שרק נסיים אותם שבוע הבא, כמו שבטח רציתם, כי אז כנראה שהנושא הבא יהיה רק להשערה ובקצרה, למרות שהוא מעניין. אל תדאגו, יש מספיק בלי זה. זה בעיות שקיימות ומתרחשות בלוגיקה דינמית, שבטח בכמה דקות שראיתם מה זה, לא חשבתם עליהם. אז הבעיה הראשונה זה אובדן של מטען. ובעצם כבר אמרתי לכם מה זה, אבל הבעיה שלנו שהפעולה הזאת שטוענת את המוצא, זה רק קיים בזמן ה-pre-charge, נכון? בעצם ב-evaluate, שזה המצב הסופי שלנו, המצב הארוך שלנו, המצב שהמידע הוא ולידי, הדבר הזה הוא בעל, הוא בעל התנגדות גבוהה, נכון? ואם הפול דאון שלנו סגור, נניח אלה כולם אפס או משהו כזה, אוקיי? אז למרות שזה מוליך, גם זה בעל התנגדות גבוהה. זאת אומרת, R out שלנו, מה הוא? הוא גבוה מאוד, נכון? הוא אינסוף. אם לאיזושהי סיבה, זה היה אמור להיות VDD, נכנס פה חלקיק מהחלל, משהו שקורה. מה? אתם צוחקים, אבל זה הבעיה אחת הכי גבוה, אחת הבעיות הכי גדולות במחשבים היום. פגע החלקיק הזה נניח וגרם לזה לרדת לאפס. אוקיי? אם זה היה סימוס, ישר אחרי זה, זה היה טוען חזרה. לפני שהיינו שמים לב אולי. בסדר? אבל זה היה יוצר גליץ' מה שנקרא. אבל במצב הזה מה קורה? אין מי שאיתן אותו חזרה עד לפריצ'ארג' הבא, ואז אנחנו מקבלים באמת אבלואציה של מידע לא נכון. אנחנו, האפס הזה יחלחל לך בכל השרשרת הלוגית. ריפלנש זה להחזיר. להחזיר. למלא מחדש. בסדר? בסדר? זאת אומרת. זאת אומרת, הבעיה היא, למשל, יכולה לקרות לא בחלקיק מבחוץ או משהו, אבל נניח נניח זה אינברטר, בסדר? אלה לא קיימים ויש פה אינברטר. ובאמת המצב הזה הוא אפס. אבל למשל, יש פה השעון רץ לכאן. והשעון עושה כל הזמן ככה ככה. אוקיי? אז שימו לב, אמרתי לכם באיזשהו שלב במהלך הקורס, שיש פה קיבול צימוד בין כל שני חוטים. והקיבול הזה הוא לא קטן אולי. אוקיי? אז מה הפעולה כזאת עושה לנט הזה? מה זה עושה כשאני מושך חוט כזה למעלה? ציירתי לכם את זה גם כן באחד הארצות הראשונות. מה? מושך גם אותו. נכון? שימו לב, לדבר הזה יש קיבול רציני לכל מיני מקומות אחרים שנניח שהוא לאדמה. בסדר? ששומר אותו בעיקרון, שהקיבול הזה הוא רוצה לשמור על אותו מצב. אבל הקיבול הזה קיים, ואולי אם לא עשינו את הצ'יפ שלנו טוב, הוא גדול. ולכן נגיד פעולה כזאת או פעולה בכל נט אחר שיש לו קיבול צימוד גדול, יכול לגרום למידע לעשות ככה, גליץ' כזה. אוקיי? זה נקרא גליץ', אם תשמעו את המילה גליץ', זה גליץ'. זה קורה המון, אני הייתי השבוע בשוויץ במקרה, בדקנו צ'יפ, והיה לנו גליץ' על ריסט וזה דפק לנו את המדידות בצורה רצינית. אוקיי? מציוד שקנו בעשרות אלפי דולרים. היה גליץ' על ריסט. בסדר? אז גליץ' כזה, מה יגרום פה בדבר הזה? זה יגרום לפריקה. נראה את זה תכף. בסדר? אוקיי? זה אחד. אז בואו נעשה את הדוגמה של בדיוק מה שאמרתי. אוקיי? אז קלוק היה נמוך. מה קרה בקלוק נמוך? המוצא ניתן. הגיע ל-VDD. A הוא 0, והוא יהיה 0 לאורך כל המצב בו. A לא השתנה. היה פה איזשהו, לא משנה, נניח היה פה אינברטר שהיה מחובר ל-VDD. זה היה אמור להיות 0. בסדר? אבל מה קרה? בזמן שהיינו ב-Evaluation, מישהו גרם ל-A לעשות גליץ'. בגליץ' הזה, בזמן הקצר הזה, הטרנזיסטור הזה נפתח. נכון?
ואז לא כל המטען שהיה פה, אבל כמה מטענים ירדו פה ונפרקו. ולכן המוצא שלנו ירד, נכון? ה-Q הכולל שהיה אמור לתת לנו QC שווה VDD נהיה Q מינוס דלטה כפול C, שזה קטן מ-VDD. ואין מי שיחזיר לנו את הדבר הזה, כי זה עכשיו נמצא במצב נתק. או, לא אמרתי מה אי אפשר לעשות, אני רק מתאר בעיה הגדולה פה. נכון, אפשר לעשות את זה בתור סימוס, אבל סימוס יותר איטי. בחרנו להשתמש בלוגיקה דינמית בשביל המהירות. אוקיי, אז מה עושים? למי יש רעיונות מה עושים? משוב זה מצוין, אני לא יודע אם זה בשקף הבא או בעוד שני שקפים. יש גם יותר פשוט ממשוב שזרקתי על הלוח לפני שעתיים. מה? יש יותר פשוט ממשוב ופחות טוב. לא, אם משוב הרי זה יהיה לנו בעצם משוב אומר לבוא לקחת פה אינברטר ולהכניס פה פימוס. זה המשוב ותכף נראה את זה אפילו מסורטט יפה. אבל אפשר לעשות קצת יותר פשוט מזה? אפשר לעשות כמו פסודו אנמוס, לשים פשוט באפר טרנזיסטור לאדמה, שהוא מאוד מאוד חלש. מה כל הבעיה עם זה? כבר יכול להיות שזה יותר איטי, אבל זה פשוט עוד ועוד טרנזיסטורים שלא לקחנו בחשבון בהתחלה. אז נכון, הדרך הראשונה זה הבליד טרנזיסטור הזה. טרנזיסטור שהוא כל הזמן מוליך, והוא מטפטף לנו את התוספת של הזה. כל עוד הוא מאוד חלש, לא אכפת לנו, אנחנו ננצח בפולדאון. גם ככה מבזבזים פה מלא הספק, ביג דיל. בסדר? אבל זה עוד שטח. אוקיי? אז באמת זה הפתרון הראשון, לשים פה בליד טרנזיסטור, אבל זה גורם לנו להרבה הספק. כן. נכון, במקרה הזה אני פוגם בזה. אבל במקרה תכף של הפידבק אני לא אפגם בזה. אז זה בשקף הבא. אבל נכון. אוקיי, אבל רק לתת דוגמה של אם לפני שאנחנו נגיע למשוב, אז לא ראינו דוגמה כזאת, אז אני מראה לכם דוגמה כזאת, אבל אתם תראו, זה בכל הפתרונות של הדברים האלה, זה דברים שכבר עשינו. זה רק להגיע לסכם התמורה שנותן לכם פתרון שאתם כבר יודעים לעשות KCL ולפתור אותם. בסדר? אז אנחנו, הבעיה שלנו פה, שאם אנחנו, אם יש לנו פה פימוס שהוא כל הזמן מוליך, נכון? איפה יש לנו בעיה במערכת? וראינו את זה ב-PTL ובטח ובטח בפסודו-אנמוס. בפריקה מה? נכון, זאת אומרת, במצב של evaluation, אז אפשר להעיף את זה מהמעגל, מהסכמטורה, כשיש לנו אחד פה כי זה evaluate ו-A שווה אחד, אז יש לנו פה בעיה של ratioed. בעיה של ratioed, נכון? ואז אנחנו צריכים לוודא שזה הרבה יותר חזק מזה. אוקיי? השאלה מה המרצה ישאל אתכם? מה הוא VOL? מה ה-TPD הרלוונטי? לא יודע מה. יש VM של איזה משהו שאחרי זה ואתם צריכים לרדת מ-VM. יכולים להיות כל מיני שאלות שאני יכול לשאול על הדבר הזה, אבל זה אותו מצב, אז אני מוחק את זה, נכון? כי הוא לא מעניין ב-Evaluate. אני שם פה, אני פשוט מצייר את זה, I של ה-PMOS שווה ל-I של הרשת פולדאון, ואז אני יכול למצוא מה למשל VOL. אוקיי? אז באמת אנחנו מציירים סכמת תמורה כזאת, וכבר יודעים לפתור הכל. בסדר? למשל למצוא את... אז סתם עוד משהו שיעזור לנו, למרות שראינו את זה בעבר, כהמשך של הפתרון, יש לנו מצב כזה. זה מצב נוראי. למה זה נוראי? מה הזרם דרך הדבר הזה? הרי אנחנו, יש לנו נוסחה של זרם של טרנזיסטור. אבל מה ה-VDS של פה? והזרם הזה חייב להיות שווה לזה. מה ה-VDS של פה? אז בעצם, I פה שווה ל-I פה שווה ל-I פה, אבל יש לנו כאילו כמה משתנים. אז מה הטריק שאנחנו יכולים לעשות? כדי להקל עלינו את החיים. ודרך אגב, יש לנו גם בודי אפקט פה, כי יש פה, זה מחובר לאדמה, ויש פה בודי אפקט. קיצור, זה פעולה פחות נעימה, למרות שאתם יכולים לפתור. מה אפשר לעשות כדי לגרום לזה להיות טריוויאלי? נכון, אנחנו יכולים לעשות טרנזיסטור אקוויוולנטי. נכון? אז למשל, אם
שניהם אותו רוחב, אז אנחנו פשוט מחברים את האלים. אם שניהם, כן. אם לא, אפשר למצוא פשוט את ה-W ו-L equivalent, כמו שראינו בהרצאה על סינוס. אז זה כבר בעיה טריוויאלית ממש, נכון? ואתם תראו בכל מיני מבחנים, היו שאלות שמי שלא עשה את זה, הסתבך באמת. מי שעשה את זה, זה היה פתרון כמעט טריוויאלי. אוקיי? אז אם זה ממש מסובך וצריך לעשות לא יודע, כל מיני דברים בשלישית וזה, כנראה שזה לא מה שהתכוונו שתעשו. אוקיי? ואז אנחנו פשוט רושמים I של N בליניארי, כי זה VOL מה שביקשתי פה. אוקיי? אם זה VOL זה ליניארי, וזה כנראה במה? ב-Velocity Saturation, רושם ופותר מוצא את ה-VOT. זה כבר אנחנו יודעים לעשות את כל זה. אתם רואים? הבטחתי לכם בתחילת הקורס ש... חצי מהפתרון זה לכתוב I pull up שווה ל-I pull down, KCL הכי פשוט, ואתם רואים שהכל בסופו של דבר נגיע לזה אחרי כמה וכמה טריקים כאלה. בסדר? וגם אמרתי לכם שהנוסחה היחידה שאתם צריכים זה הנוסחה של הזרם של טרנזיסטור. וזה הנוסחה היחידה שאני אשתמש, אולי פה ושם נוסחה של body effect, אבל קשה לי למצוא דברים שהם פשוטים לפתור עם ה-body effect הזה. זה לא יוצא הרבה. אנחנו מסתכלים פה על סטטי, אז זאת אומרת, על מצב סופי. אז אין זרם לקבל. עוד מעט נראה דברים לא סטטיים. אוקיי. ואז באמת אפשר לעשות את הפידבק בלידר הזה, שכבר הצעתם לי, שהוא הרבה יותר טוב, אוקיי? כי במצב שיש לנו אחד במוצא, שיש לנו אפס במוצא, מה המצב פה? 1, ואז זה מנותק, ואז VOL שווה 0. בסדר? אז זה מצב הרבה יותר טוב. אוקיי? מה הבעיה? 3 טרנזיסטורים. נכון? בקיצור, זה נותן לנו rail-to-rail swing, אין לנו זרם סטטי, וגם זה פתרנו את בעיית הגליצ'ינג, שזה הסיבה ששמנו את זה. אוקיי? הבעיה שזה 3 טרנזיסטורים, ואנחנו עדיין יש לנו את בעיית הרשיוד, אוקיי, שצריך לטפל בה, אבל זאת אומרת הרשיוד אומר שזה חייב ב-TPHL, כאילו הוא צריך להגיע לפחות ל-VM, אחרת זה אף פעם לא יתנתק. אז חייבים לשים לב לזה, וזה עולה 3 טרנזיסטורים, אבל יש פה כוכבית, שתזכרו את זה בסוף ההרצאה, שאולי זה לא יעלה לנו 3 טרנזיסטורים. אוקיי? לא אומר לכם למה, אבל אתם תראו בהמשך. יש מבצע. 2 טרנזיסטורים חינם. שאלות לגבי בעיית הגליצ'ינג או בעיית אובדן מטען בגלל גליצ'ינג. שימו לב, לא אמרתי, אבל אנחנו נראה במבוא ל-VLSI שהטרנזיסטור זה לא באמת סוויץ' טוב והוא כל הזמן זולג זרם. זאת אומרת, זרם סטטי הוא לא אפס, אוקיי? הוא כל הזמן מזרים זרם, ולכן גם במקרה שלא היה לנו בעיית, נגיד שלא היה לנו גליץ', עדיין המוצא הוא יתפרק לאורך זמן. אוקיי? זאת אומרת, זה יקרה גם אינהרנטית בגלל שטרנזיסטור הוא לא באמת סגור כשאני אומר שהוא סגור. אוקיי? רק תזכרו את זה, זה כתוב באחד הבולטים שם לפני. אוקיי, הבעיה הבאה זה צ'ארג' שרינג. הנה, עשיתי באמפ, זה צ'ארג' שרינג. אוקיי? ונראה מה זה אומר. ופה זה מאוד מתאים למה שהתחלתי לדבר על דירם בסוף השעה הראשונה. אוקיי, זוכרים את הדירם הזה ששמתי שם סוויץ' ושני קבלים? יש פה מצב מאוד דומה. אגב, אם הייתי נותן לכם תרגיל על דירם, שאני לא אתן לכם כי זה לא בחומר, אז תרגיל זהה כמעט למה שנראה פה. שכן יכול להיות לכם תרגיל. אוקיי? וזה הופיע במבחנים וכאלה. אין לי בעיה לדבר על מה הופיע במבחנים, כי עוד לא כתבנו את המבחן, אז אני לא מגלה שום דבר. בסדר. אוקיי. עכשיו, כשהבעיה, עוד פעם, הבעיה זה בעיית ה-V-out שווה 1. כי ב-V-out שווה 1 אין לנו שום דבר שיטען חזרה את המוצא. אז זו אותה בעיה כאן, אבל מה גורם לבעיה? והבעיה נגרמת שיש לנו כמה טרנזיסטורים בטור, ובעיקרון, לא שיש לנו, הקלוק תמיד יהיה בטור, אבל הוא תמיד יהיה מוליך במצב ה-evaluate, נכון?
אז מדובר על שני, נגיד על NAND או על שני טרנזיסטורים של הפול דאון שהם בטור. אוקיי? במצב שאחד התחתונים סגור, כלומר באפס לוגי, בסדר? אז מה שיקרה כאשר A יעלה באמצע הפעולה, אז מטענים מפה, מה יקרה להם? זה באפס נניח בהתחלה וזה ב-VDD, מה יקרה למטענים האלה? הם ילכו ויתענו את זה ל-VDD מינוס VT. אוקיי? ואז מה יישאר פה? משהו פחות. אגב, יכול להיות שזה לא יגיע ל-VDD מינוס VT, אולי זה יגיע ל-VDD מינוס אפסילון כזה, זה תלוי ביחסי גודל של אלה, תכף נראה את זה בתרגיל. בסדר? לא, לא. הכוונה פה ש-A באמצע evaluate עלה ל-1 כמצב הסופי שלו. לא גליץ'. אוקיי? אז סתם כפתרון, תכף אני אראה לכם את זה בגרפים יפים וזה, אבל כפתרון כבר של זה, פתרון רע, אבל השתמשו בזה בעבר, כי זה בעיה אמיתית מאוד. אוקיי? עיקר הבעיה ש-CA הזה יכול להיות באותו סדר גודל ש-CL. ואם זאת הבעיה, זה יכול להגיע כאילו ממש נמוך, המוצא. אוקיי? אז פתרון אחד זה לעשות פריצ'ארג' גם לצמתים הפנימיות. למה זה פתרון רע? כי זה עוד טרנזיסטור על כל צומת פנימית כזאת. זה לא לוקח זמן, זה נעשה בפריצ'ארג', אבל זה עוד הספק על על הדבר הזה. אוקיי? קיצור, זה פתרון על הפנים, זה עוד הספק בכלל. אבל אני אומר לכם כבר, השתמשו בזה בעבר כשרצו להגיע לשערים מאוד מהירים והיו להם את הבעיות האלה. אוקיי. אז בוא נראה רק את הדבר הזה כדוגמה, מתי זה קורה, שזה יהיה יותר מוחשי, כי בטח הנפנופי הידיים שלי כרגע לא היו כאלה ברורים. אז שימו לב, A, אני לא יודע אם רואים את הירוק פה, אבל הוא 0 לאורך כל המחזור. B, כרגע הוא 0 עד לנקודה הזאת, כנראה ששם נכנסת אנימציה. בסדר? אז יש לנו בהתחלה פריצ'ארג' והפריצ'ארג' טוען את המוצא. המוצא הגיע ל-VDD. עד כאן הכל כרגיל. מה קורה? יש לנו evaluate. קלוק עלה. אוקיי? העניין הוא שעד לנקודה הזאת, לצורך העניין, המוצא נשאר גבוה, נכון? כי B היה ב-0. אבל עכשיו, אחרי כמה זמן, חלחל המידע עד לשער הזה. אוקיי? כי המידע מחלחל, נכון? דרך שערים, הגיע לשער הזה, ומסתבר ש-B אמור להיות ב-1. מה קורה עכשיו? B נפתח, ולכן חלק מהמטענים פה, זה כבר סגור, נכון? חלק מהמטענים פה עוברים לכאן. ואז B, ואז הקיבול האמצעי הזה נפרק. כתוב פה V-Final. ה-V-Final הזה הוא נורא מעניין. למה? כי אם V-Final הזה הוא מעל VDD מינוס VT, אז הוא יהיה איזשהו ערך בין VDD ל-VDD מינוס VT. אבל אם זה יורד מתחת ל-VDD מינוס VT, מה קורה? הטרנזיסטור הזה נסגר, כי פה יש VT, נכון? ואז זה נשאר ב-VDD, זה נשאר ב... לא, הוא נשאר מעל. זה תלוי ביחס של הדברים האלה, אז אם זה ניתן VDD מינוס VT, אז הוא נסגר, וזה נשאר קצת יותר גבוה מזה. תכף נראה את זה, או שבתרגול אתם תראו את זה בחישוב נראה לי. כן. יש לך שרשרת לוגית. אינברטר, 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 אינברטר. בסדר? כמה יש לי? נגיד יש לי 6 אינברטרים, שזה אומר TPD ארוך. ואז יש לך את הדבר הזה. צ'אק, צ'אק, צ'אק. ועוד צ'אק. בסדר? זה מה שיש לך. A הוא ב-0. זה כבר עלה, וזה כבר עלה, נכון? אז זה מנותק וזה מחכה. מה קרה? בתחילת התהליך, ב-T שווה ל-0, בסדר? זה עשה ככה. אחרי כמה זמן זה ירד, זה עלה, זה ירד, זה עלה, זה ירד. רק עכשיו זה עלה. זה ב-T שווה למשהו. ל-TPD כפול 6. נכון? אז A, אז B עלה אחרי עליית השעון. אז עוד פעם.
ככה, זה סכמטי בלבד. אוקיי, עכשיו דוגמה של איך, אז איך מוצאים מה הדבר הזה? סוג של, וזה אותו בעיה, כמו שאמרתי, איך עם הדירה מפניכם. אוקיי? וגם את זה אתם יודעים לפתור בעצם. התשובה זה שיש לנו חוק שימור המטען. אז Q initial של המערכת שווה ל-Q final של המערכת. מה ה-Q initial של המערכת? בתחילת הדרך. זה שווה ל-VDD וזה שווה ל... 0 וזה שווה ל-0. זה המצב המקורי. אוקיי? אז מה הקיבול, המטען ההתחלתי? C out VDD. נכון? מה קורה אחרי זה? אנחנו פורקים את זה לכאן. ונניח שניהם מגיעים ל-V final. מה המצב הסופי? נכון? C out ועוד C2 כפול V final. ומה המשתנה שלנו? V final. אז V final מוצאים אותו מפה, וזה יוצא איזשהו יחס של או C final חלקי זה ועוד זה, או זה, או זה ועוד זה חלקי זה. בקיצור. תעבירו אגפים, תראו. אבל אם במקרה זה יגיע ל-VDD מינוס VT, כן? התחתון יגיע ל-VDD מינוס VT, זה VDD, אז פה יהיה VT. אז צריך אז עדיין V final כפול C, אז הפתרון יהיה C out כפול V final ועוד C2 כפול VDD מינוס VT שווה לזה. ואז תמצאו את V final. אוקיי? אז מה אתם חייבים לעשות? לפתור את אחד מהמשוואות ולראות כאילו אם ה-V final הוא מעל או מתחת ל-VDD מינוס VT ולבחור אותו נכון. שאלות לגבי צ'ארל שרי. בסדר, אז נלך בעצם לבעיה הבאה. והבעיה הבאה זה בעצם הפתרון, האמת היא השם של הבולט, וזה נקרא לוגיקה דומינו, ובעצם זה הדבר הכי חשוב מכל הלוגיקה הדינמית כאן. עד עכשיו זה היה קונספט נורא יפה, אבל שיקרתי לכם ואף אחד לא עלה על זה וזה טוב, והאמת היא, אותו סטודנט בתואר ראשון, היה לי נורא קשה להבין את הדבר הבא. אני מקווה שעם כל הציורים... האנימציות זה יהיה יותר ברור, כי זה בעיה נורא טריוויאלית, אני לא יודע למה היה לי כל כך חשה להבין אותו בתור סטודנט בתור ראשון. שימו לב, מה קורה כשאני מחבר שני שערים כאלה? כאילו ברור שאני שם זה אינברטר וזה אינברטר, אני פשוט מחבר אותם, נכון? חשוב שאני אעשה את זה. אני אומר לכם, אי אפשר לעשות את זה. אם אי אפשר לעשות את זה, מה צריך לעשות ללוגיקה הזאת שבזבזתי עכשיו שעתיים בלהסביר? אז בואו נראה למה. אוקיי. בזמן pre-charge, מה קורה ל-out 1? גם זה וגם זה, שניהם מגיעים ל-VDD. נכון? אם זה ב-VDD, ולא משנה כמה הם עושים פה ובאיזה תצורה הם, מה קורה בזמן ה-pre-charge? יש לי בטוח, וזה לא משנה מה הנטוורק פה, בטוח הנטוורק הזה מוליך. נכון? אוקיי. ולכן אני מתחיל evaluation. בסדר? מי מתחיל להגיב? זאת אומרת, מה קורה ב-evaluation? זה היה נניח אחד לוגי. אוקיי? אז זה הפך מ-VDD, נפרק, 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 וזה ירד עד ל-0. וזה לקח זמן. בזמן הזה, ב-TPD, של הזמן הזה, בעצם עד שזה ירד מתחת ל-VT של ה-NMOS, מה היה המצב של הפול-דאון הזה? ולא משנה איזה NMOS אם שמתי שם. הוא היה פתוח. ואז מה קרה ל-pre-charge הזה? נפרק. אבל מה היה אמור להיות המצב הסופי שלו? הוא היה אמור להיות 1, כי המצב הסופי כאן זה 0, וזה אמור להיות סגור. זאת אומרת, יש לי אובדן של המטען בגלל ה-pre-charge. מובנה בתוך השער. לא יכול לעשות כלום, זה תמיד יקרה. בעסה. אוקיי? זה יקרה, אוקיי? אאוט 1 ירד ל-0 נניח, אאוט 2 ירד קצת. מה? אוקיי. אז עכשיו השאלה מה עושים? ויש כמה פתרונות. יש כמה פתרונות.
לפני זה, למי שעוד לא הבין, יש לנו אנימציה יפה, אוקיי? אז המצב של A הוא 0, בסדר? מקווה אפילו לאורך כל הזה. יש לנו pre-charge, שני האלה עולים, בסדר? מה? שני האוטים, אז זה VDD וזה VDD, אבל אנחנו בפרי-צ'ארג' ולכן הקלוקים האלה סגורים, בסדר? אז עכשיו הכל בסדר, הכל ניתן לפרי-צ'ארג' כמו שצריך בדינמי, הכל נראה בסדר. אבל כשהקלוק עולה, בסדר? עכשיו מה קורה? N3 נפתח, דרך אגב אלה שכחתי כנראה לסגור אותם בציור, בסדר? ו A הוא גבוה עכשיו, בסדר? אז כמובן שהשער הראשון מתפרק, והוא מתפרק ככה, נכון? אבל לוקח זמן עד שזה מגיע ל-VT, ובזמן הזה, עד שהוא מגיע ל-VT, מה קורה עם המוצא כאן? מה קורה עם, עם הטרנזיסטור הזה? הוא פתוח, ולכן רק כאן הוא נסגר, ואני בטוח מקבל משהו שהוא קטן מ-VDD כאן. הוא יכול להיות הרבה יותר קטן מ-VDD, כתלות ביחס של הזמנים. אבל הוא בטוח לא טוב. אוקיי? והבעיה הזאת היא רק מחמירה אם אני שם יותר ויותר שרשראות כאן. בקיצור, התשובה היא לא שצריך להיזהר כשמחברים שערים דינמיים. התשובה היא שאי אפשר לחבר שערים דינמיים. אוקיי? אז מה עושים? שמים סימוס אחרי. אוקיי? ועכשיו קוראים ללוגיקה שיש לנו את השער הדינמי שלנו ומחברים אחריו מהפך סימוס. אתם יכולים לעשות כל מיני משחקים ולשים פה משהו אחר שהוא לא מהפך. לא, אתם חייבים מהפך. סליחה. לא יודע, צריך לחשוב על זה. אבל יכול להיות שאפשר לשים כל סימוס, אבל במקרים מסוימים אפשר לשים כל מיני דברים. בסדר? בקיצור, קוראים לשער כזה שער דומינו. אוקיי? למה זה נקרא דומינו? בואו נראה מה, למה זה בסדר, ואז אני אדבר, אני אגיד לכם למה זה נקרא דומינו. אוקיי? שימו לב שהדבר הזה שהוא נראה כביכול שטותי ולא שווה כלום, זה מה שהיה לפחות עד, לא יודע מה, פנטיום 3-4, זה מה שהיה לכם ב-ALU שלכם, במסלולים הכי קריטיים. למה? כי זה הלוגיקה הכי מהירה ובטוחה שהיה אפשר להשתמש בה. דומינו, אוקיי? נורא פופולרי להשתמש בדומינו כשיש לכם צורך בתדר מהיר, אבל יש לו את כל הבעיות שזה גם די הרבה טרנזיסטורים וזה המון הספק. אבל מהירות והספק כמעט תמיד יש להם טרייד-אוף. אוקיי. מה זה עושה? אוקיי? מה זה עושה בעצם? טוב, נראה לי נראה את זה בשקף הבא. אבל יש פה בעיה גדולה שהיא למטה. מה הבעיה הכי גדולה של הדבר הזה, חוץ מהספק ומספר טרנזיסטורים וכאלה? מה? לא, יש פה הינט. שמעתי את התשובה. זה לא מהפך. זה לא מהפך. מה הקשר לאוניברסליות? זה מה שכתוב פה בהינט. אין לנו סט, נכון. בסט אוניברסלי מה אנחנו צריכים? AND, OR, INVERTER, או NAND, או NOR, כל אלה יש שם היפוך. תזכרו שפול דאון של סימוס, מה הוא עושה? הוא מהפך, נכון? אז אם אני שם INVERTER אחריו, זה בדיוק מוריד את הגג. זאת אומרת, אני יכול ליצור פה AND ו-OR וכל מיני דברים כאלה, ואני לא יכול ליצור INVERTER. באפר אני יכול, לא יכול INVERTER. אוקיי? זה בעיה לא קטנה, ויש הרבה דוקטורטים מאחורי הבעיה הזאת. כן, מה זה? כן, אבל אני חייב, זה המוצא שלי. אוקיי? אם אני אעשה ריבוע כזה, אסור לי לשרשר כאלה. אז אין לי מהפך. תמיד הריבוע שלי יהיה כזה. אני אדבר קצת על פתרונות גם. אוקיי? אוקיי, אז בואו נראה למה דומינו עובד. אז יש לנו בערך את אותו דבר, עכשיו הקלוק יורד, יש לנו פריצ'ארג' של כל הצמתים,
ושימו לב, זה עלה ל-VDD, זה עלה ל-VDD, ואז קיבלנו פה אפסים. מה מתחבר לכל השערים הדינמיים הבאים? אפס, נכון? אם זה אפס, אז המצב של הפול דאון, לא משנה איזה פול דאון יש לנו, הוא מנותק. זאת אומרת, בזמן ה-Evaluation, עד שנגיע ל-TPD שלנו, מה יקרה לנו? אז פה, V-Out 1, בינתיים הוא 1 לא... בינתיים V-Out 1 הוא 1 לוגי. חבר'ה, יאללה. בינתיים V-Out 1 הוא 1 לוגי, ולכן V-Out 2, מה נשאר? VDD, מלא. אוקיי? לוקח לו זמן, הוא נפרק, נכון? רק כאשר הוא מגיע בעצם ל-VM של המהפך הזה, נכון? רק כש-VOUT 1 מגיע ל-VM של המהפך, אז המהפך יעלה, ואז השני יכול להיפרק, אם הוא צריך. אוקיי? יכול להיות שהוא לא היה צריך. בסדר? ברור למה זה פתר לנו את הבעיה? כי בזמן הפריצ'ארג' במקום שזה יהיה מאופשר, ואז בזמן שאני מחכה שתיגמר האבלואציה של הסיגנלים הקודמים, במקום שזה ייתן למוצא להיפרק, בינתיים זה חוסם את הפריקה של המוצא. בגלל שהפכנו, במקום שאנחנו עושים פריצ'ארג' פה לאחד וזה מה שמחובר, פה יש לנו אפס שמתחבר לשלב. בסדר? לא יודע למה, זה היה לי מאוד קשה להבין בתור סטודנט לתואר ראשון, אז תנסו להקל את זה. אבל בסופו של דבר אסור לחבר בטור, כאילו אחד לשני, אסור לחבר שערים דינמיים. שערי דומינו אפשר לחבר כמה שרוצים, אין לנו את הבעיה הזאת, פתרנו את הבעיה. כן, זה אחד דינמי ואינברטר אחריו, אינברטר סימוס אחריו. כרגע זה, אני תכף אעשה את הלוג'יקל אפורט של זה, ואז אתה תראה שזה הרבה יותר מהיר מסימוס. אבל זה לא אוניברסלי. מה? נכון. זה, לא, אבל אתה יכול לשים פה NAND, ואז מה אתה מקבל פה? AND. סבבה. או NOR, אני מקבל OR. אז אני יכול ליצור כל מיני שערים ושערים מעניינים, רק אני לא יכול ליצור inverter, או NAND, או NOR. בסדר? לא. זה, כשזה מגיע ל-VM של האינברטר, יש פה אינברטר שמחובר אחר, נכון? כשזה מגיע ל-VM זה עולה. בסדר? אוקיי. ועכשיו פתרנו בעצם את כל הבעיות שלנו. למה? כי לפני כן אמרנו שאנחנו צריכים בשביל בעיית אובדן המטען, אנחנו צריכים פידבק, נכון? ועכשיו את המהפך יש לנו כבר. אז שני הטרנזיסטורים האלה, מה אמרתי לכם? הם יהיו בחינם. אז עכשיו רק בתוספת של עוד טרנזיסטור אחד, וסך הכל קיבלנו N פלוס, כמה זה? 2, 4, 5. N פלוס 5, הצלחנו ליצור שער אחד. אז לאינטל למשל, זה היה כנראה שווה את זה בשביל להשיג את המהירות. זה עד כדי כך יותר מהיר. השתמשו ב-N פלוס 5, במקום 2N. ובדרך כלל, אלא אם כן יש פאנין מטורף, ה-2N זה היה פחות שטח. היום כמעט ולא משתמשים בלוגיקות דינמיות, כי הן מאוד מסוכנות. אפשר לעשות כל מיני טעויות, ואז דברים לא עובדים, צריך להיזהר עם השעון. אז מהירות כבר לא כל כך אכפת לנו, אני לא יודע אם אתם זוכרים, נדבר על זה המון במבוא ל-VLSI, אבל בגלל שספק יותר חשוב לנו ממהירות, ולכן הפנטיומים שלכם לא נהיים יותר ויותר מהירים, והטרנזיסטורים שיש מספיק מהירים. אז עזבו בזאת, לפי מה שאני מבין, אני לא יודע כל מה שקורה בתוך הפנטיומים, אבל עזבו את הלוגיקה הדינמית. כן? שאלה מעולה. אם הייתי נותן בונוסים, היית מקבל בונוס. אז חכה עם זה כמה דקות, וזה אחד הפתרונות באמת. וזה סוג לוגיקה אחר, אבל התשובה היא מצוינת. בקיצור, הוא ענה על אחד התשובות שלי יותר מאוחר. כן. כי לפני כן ציירנו את הלוגיקה הדינמית, ציירנו את הדבר הזה, נכון? ואמרנו, אחד הפתרונות שלנו זה
אחד הפתרונות זה היה לבוא לקחת את זה, לעשות פה אינברטר ולשים פה פימוס. זה היה בשקף לפני כמה שקפים. עכשיו האינברטר הזה כבר קיים, הנה הוא פה. אז רק היינו צריכים להוסיף את הבחורצ'יק הזה. בסדר? אוקיי. ועכשיו מתחילים לשאול כל מיני דברים. שימו לב, הלוגיקה הדומינו הזאת, זה היה משהו מאוד מאוד פופולרי, והיה המון מחקר, יש ספרים שלמים רק שמסבירים על איך לעשות לוגיקה דומינו נכון. אז מה שאני אומר לכם זה על קצה המזלג, והיו המון פיתוחים וכל מיני עניינים. אני יכול להגיד לכם שאיתמר חוקר למשל דברים של איך לעשות את זה יותר טוב. אוקיי? אז אני רק מראה לכם כמה דברים על קצה המזלג, למה, מה אפשר לעשות, כי זה באמת נותן מהירות גבוהה, אבל יש לזה עלות ובעיות. אז מנסים להשיג פתרונות בלי הבעיות. אז מסתבר שאפשר אולי לחסוך בטרנזיסטורים. איך? אוקיי, שימו לב. למה היה לנו בכלל את הטרנזיסטור הזה פה? כי הטרנזיסטור הזה פה, אם לא היה אותו, אז בזמן הפריצ'ארג' היה לנו פשוט שורט סרקט בין VDD לגראונד, אם זה היה אחד, נכון? אם אין לנו את זה, כמו פה, נכון? אני שם פה אחד לוגי, אין שווה אחד, בזמן פריצ'ארג' אני פשוט מזרים זרם לאדמה, אוקיי? גם יכול להיות שאני לא מצליח לעשות פריצ'ארג' בכלל. ברור? ולכן היינו צריכים להוסיף פה בטור עוד טרנזיסטור שגם הוא מחובר לקלוק, כי הוא חסם את הדבר הזה. בשביל זה היה לנו N פלוס 2 ולא N פלוס 1. אבל עכשיו המוצא שלנו בזמן הפריצ'ארג' שווה לאפס. אז בוודאי כל התכנון של הדומינו זה היה שלא יהיה לנו פה מסלול לאדמה בזמן הפריצ'ארג', ולכן מיותר לנו לשים את זה. זה מוסיף לנו לא רק עוד טרנזיסטורים שזה שטח וקיבול וכו', אנחנו גם היינו צריכים לשים נגיד את זה בגודל 2 ו-2 בגלל זה. אז עכשיו אם נוריד אותו, זה אפשר לשים בגודל 1 למשל, בלי לאבד ביצועים. זאת אומרת, על כל, האמת היא שיש פה בציור הזה משהו לא יפה. אם לא נשים את זה בדרגה הראשונה, תהיה לנו בעיה. מסכימים איתי? אבל בכל שאר הדרגות, אחרי הדרגה הראשונה, זה מיותר. בסדר? אז ראיתם איך הצלחנו להגיע ל-N פלוס 4 טרנזיסטורים או משהו כזה. אוקיי? ולחסוך פה המון שטח וכל מיני. ברור הדבר הזה? הראשון חייב להיות, לא יודע למה ציירו ככה בספר, אבל יכול להיות שציירו מהאמצע, כן. שימו לב, אבל יש פה, זה לא בדיוק נכון, אוקיי? למה לא בדיוק נכון? כי מה קורה? עכשיו אני עושה פריצ'ארג'. הפריצ'ארג' הזה, הקלוק הזה הוא משותף לכולם, הוא מגיע לכולם באותו זמן. אבל האפס לוקח לו TPD כל פעם להגיע, נכון? זאת אומרת, יכול להיות שיש לי מסלול כזה במהלך כמה TPDs או whatever, אבל לפחות את הפריצ'ארג' הוא יצליח לטעון את המוצא, כי יהיה זמן, בערך אותו זמן, שזה יהיה סגור. אוקיי, עכשיו תגידו לי איך אפשר לפתור את זה. תבינו, אני כל פעם אומר, יש פה בעיה, אז יש פתרון, בעיה, פתרון וספרים שלמים. אז איך אפשר לפתור את הדבר הזה? מה? תגיד בקול. נכון, אם אני אעשה הזזת פאזה של הקלוק, זה יורד, עושה פריצ'ארג' לזה, מחכה TPD איכשהו, ואז זה יורד, מחכה TPD ואז זה יורד, אז אני בדיוק פותר את הבעיה הזאת בכלל. לא צורך עוד הספק, אין לי שום בעיה. אמרתי, מה זה נהיה איתי? העלייה של הקלוק הראשון זה ה-T שווה 0 שלך. יש פה המון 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 דברים בתוך זה, סיפור שלם, אבל זה בהחלט דבר שניסו אותו ועשו אותו. אני כבר אומר לכם, להזיז קלוקים זה לא כזה טריוויאלי, לא כזה פשוט. כל החצאי קלוקים שאולי תעשו ב-CPU זה מאוד לא טריוויאלי. אז זה פתרון שיכול להיות שהיה מבוצע בצורה זו או אחרת, אבל אני לא יודע. מאוד בעייתי כל הדברים האלה, אוקיי? אבל זה בהחלט פתרון אפשרי.
ויפה שאמרת לי את זה. אז אני מרוצה. אוקיי, מה עם אוניברסליות, שזאת בעיה לא קטנה? בסדר? אז שימו לב, יש לנו מבנה כזה. יש אלגוריתמים שפותחו באוניברסיטאות, אולי בחברות, שהם באים ומחפשים סטרקטורות כאלה, אוקיי? ומזהים כמה דברים. תראו, הדבר הזה, זה A-B-E-G-A-G, נכון? זה A-G-A-G. נכנס לתוך השאר נור הזה, מה? C-G-A-G. כן? אז זה יוצא A-B-G-A-G פלוס C-G-A-G-G-A-G. אני עושה דמורגן, יוצא A-B-C. אהה! אז אני מקיף את הדבר הזה ואני שם במקומו שאר אור. שזה אני יודע לעשות בדומינו. שאר אנד, שאני יודע לעשות בדומינו. אוקיי? רואים משהו אחר פה? יש פה עוד איזה שער שהוא לא מהפך? G-V-H. G-V-H יוצא שער פשוט אור, נכון? זה נור עם היפוך. ואז אם הייתם מאוד מתוחכמים, או מסתכלים על הדף, אז הייתם רואים שהדבר הזה, זה בעצם יוצא שער גם כן שנקרא end or, בסדר? אני עושה כמה endים ואני עושה להם or. אז את כל זה אני יכול להפוך להיות לוגיקה בלתי מהפכת. בסדר? זאת אומרת, אבל את זה אי אפשר, זאת אומרת, אפשר להכניס את הקוד שלנו, בסדר? הלוגי המאוד מורכב לתוך איזשהו מנוע, הוא בא מחפש כל מיני סטרקטורות כאלה, ואיפה שהוא יכול, הוא מצמצם ומשנה את הפונקציות, הוא עושה restructuring, ככה ליצור דברים בלתי מהפכים. אם אני צריך משהו מהפך, נגיד בסוף, מה אני יכול לעשות? לשים סימוס. הבעיה שאני לא יכול לשים סימוס, ואז להכניס את זה לתוך דומינו. אני לא יכול לשים שער דומינו, כזה, ואז פשוט להכניס עוד סימוס, ופה עוד שער דומינו. כי אני חזרתי בדיוק לבעיה המקורית. אוקיי? אז זה אסור לעשות. זה אסור. אפשר רק אחרי שער דומינו מלא לשים עוד שער דומינו. בסדר? אוקיי. פתרונות אחרים אפשריים. וזה כבר התחלה של, אמרתי לכם, אני אזרוק לכם כל מיני תצורות כאלה, ויכול להיות שבמבחן אני אתן לכם את זה ואני אגיד לכם תנתחו. אוקיי? כי לאיתמר יש דאטאבייס עם איזה מיליון סוגים של שערים שאנשים ניסו לעשות, ובשנים הבאות, אני לא יודע מה, הוא מתכוון לשלוף כל פעם שער כזה ולתת במבחן. בסדר? אז זה דברים הכל אתם יודעים לנתח, אז בואו נסתכל למשל על השער הזה. אתה יכול לצעוק עליהם בחוץ שישתקו? בבקשה. אז זה נקרא דול ריאל דומינו. אז אנחנו ראינו ב-CPL שהצלחנו לתת מוצא והיפוכו, ומה זה? זוכרים CPL שלמדנו פס טרנזיסטורס? עשינו CPL וכל הזמן הוצאנו NAND ו-AND, עשיתי לכם טבלאות אמת וכאלה על הלוח. למה אמרתי שזה בין היתר זה טוב? כי היינו צריכים כניסות גג, נכון? A גג, B גג וכל מיני כאלה, ואם הוצאנו גם ככה את המוצא שיהיה עם גגות, אז כבר בחינם קיבלנו את הגג הזה, לא צריך להשקיע את העוד אינברטר. אז בגלל זה לוגיקות דיפרנציאליות שהם נותנים לנו את המוצא וגג, יש הוכחות שמראות שזה לוקח 20% פחות שערים או לא יודע מה, מאשר, לא יודע אם המספר 20% זה נכון, אולי 50% פחות שערים. בקיצור זה דבר די יעיל. הרבה פעמים אנחנו צריכים את המוצא ואת הגג שלו, מפליפ פלופים הרבה פעמים למשל מוצאים Q ו-Q גג. אוקיי? אז פה למשל דול רייל דומינו, מוציא תמיד את המוצא ואת הגג שלו, ואנחנו יכולים באמצעות דמורגן פשוט להכניס גגות לתוך הדומינו, ואז אנחנו יכולים ליצור את השער וגגו. אוקיי? ואז יש לנו לוגיקה מלאה. מה הבעיה עם זה? מה הבעיה עם זה? זה המון טרנזיסטורים על כל שער. שימו לב, מה שפה באפור, זה הפידבק שלנו, עכשיו אנחנו לא, אנחנו יכולים לקחת אותו מבפנים, כמו שבערך עשינו עם ה-CPL. ויש לזה קצת יתרון, כי זה לא מעמיס על המוצא. אוקיי? ולא מוסיף לנו ל-Logical Effort. בקיצור, יש פה המון דברים, חסכתי לכם ולא לקחתי לכם עוד ציורים.
אבל נגיד בספר הלימוד של רבי יש עוד כאלה, ואם תיקחו את הספר סימוס VLSI דיזיין של הריס, אתם תראו עוד מלא כאלה, ובלי הסבר כמעט בכלל שם. אוקיי? ועכשיו אני מגיע לפתרון שזרקו לי לפני כן. אתה באדום, איך קוראים לך? מה שאמיר נתן, והתלהבתי כי יש לי שקף על זה, וזה נקרא NPC... מה? מה? וזה נקרא NPCMOS או נורה. גם כי זה לוגיקה נוראית, אוקיי? מה, מי אומר שזה נוראי? אם אני לא טועה, IBM ניסו את הדבר הזה, וכל הזמן היה להם גליצ'ים ובאגים, ובסוף לא הוציאו בכלל את המוצר עם זה. למרות שעל הנייר זה עובד נורא יפה, הבעיה שכל מיני דברים קורים. ונורה, זה לא בגלל שזה נורא, זה no race, אוקיי? race זה מרוצים. אחת הבעיות עם, זאת אומרת, הבעיית קסקיידינג של הדינמי, זה בעיה שיש TPD שהוא שונה מ-0, ולכן יש לנו את הפריקה הזאת. אז כאן אין את הבעיה הזאת. למה? כי באמת לקחנו שער דינמי רגיל עם פול דאון, ולעומתו שער דינמי הפוך כשאנחנו עושים pre-discharge, וב-evaluate אנחנו עושים את ה-TPLH, ועכשיו זה בסדר, כי בזמן הפריצ'ארג' אנחנו מביאים פה אחד לוגי, ואחד לוגי בדיוק סוגר את הפול-אפ. זאת אומרת, פתרנו את הבעיה הזאת בצורה אחרת, בלי לעשות את כל הבלגן הזה של הדומינו. אז זה בהחלט פתרון. שימו לב שמה שאנחנו עוד יכולים לעשות, זה לקחת פה, ואם אנחנו רוצים להוציא משער דומינו עם פול-דאון לעוד שערים דומינו עם פול-דאון, אז אנחנו יכולים פשוט לשים פה מהפך, וזה ביחד זה שער דומינו, נכון? נראה לי שאמרתי משמע. שער דינמי לפול דאון, אז אנחנו יכולים להוסיף פה מהפך, וזה הופך להיות שער דומינו שמותר לנו לשרשר. אז או שמותר לנו לשרשר פול דאון לפול אפ, או שמותר לנו לשרשר פול דאון לפול דאון באמצעות דומינו. וככה אנחנו יכולים ליצור אוניברסליות באמת, ולפתור את הבעיות, ולפי מה שהבנתי, לא חקרתי את הנושא, שמי שניסה לממש את זה, כי זה חסך להם המון טרנזיסטורים והיה מהיר והכל, נתקל בהרבה בעיות לא צפויות של שבסוף זה לא עבד פשוט. אוקיי? וזהו. טוב, יש לנו זמן לעשות את הלוג'יקל אפורט, אז אפילו סיימתי את המצגת ונוכל ללמוד קצת על לוגיקה סינכרונית שבוע הבא, ואיתמר יהיה מרוצה כי הוא רצה שתדעו את זה. ואני אצטרך לעבוד קשה להכין עוד הרצאה. אבל אולי אני אראה לכם קצת תמונות של הצ'יפ שלי בשוויץ. בסדר? אז רק שימו לב לקומיקס הזה שמצאתי שבוע שעבר, והאמת היא שזה משהו שקשור לקומוניזם או לא יודע מה, בסדר? אבל הוצאתי את ה... זה היה משהו שמצאתי בגוגל אימג'ז, אבל זה היה נראה לי נורא מתאים לנו. למה? מה זה מזכיר לכם? מה שזה הזכיר לי? מה? נכון, שרשור מהפכים, נכון? זה נראה כמו שרשור מהפכים, לקחנו אחד מינימלי ובסוף דחפנו עומס גדול. אז זה בדיוק שרשור מהפכים, אחד דוחף אחד קצת יותר גדול, קצת יותר גדול, עד שאין בעיה שהגדול הזה ידחוף את הבחור הגדול. בסדר? טוב, אז בואו נעשה כמה דקות את הלוג'יקל אפורט של דומינו ונסיים. אז תזכרו, את כל הסייזינג פה סתם קבעתי, בסדר? אבל עכשיו שימו לב, יש לנו מה? בבעיה כזאת, מה יש לנו? מה? שתי דרגות, נכון? זה דרגה א', זה שער מלא לצורך העניין, וזה דרגה ב'. ואם אנחנו רוצים לעשות logical effort, אנחנו עושים פאי אל אי וסיגמה פי, אוקיי? אז למרות שהם מוקפים בתוך כזה, אנחנו יכולים לחלק את העומס על שניהם וכל מיני דברים כאלה, נכון? זאת אומרת, זה עוד אחד בתוך ה-N דרגות. ברור? אז זה את כבר יודעת, מה P ו-LE שלו? P שווה LE שווה 1. עכשיו נחשב P ו-LE רק של הדבר הזה עומד בפני עצמו, שכבר עשינו את זה לפני כמה זמן, נכון? ואז רק נכפיל את שניהם ונקבל את ה-Pi LE ונוכל לעשות את החישוב פאת איפה. לא, זה אותו דבר. פשוט עכשיו זה דומינו שיש לנו את החבר הזה, שאוספנו אותו.
כאילו, לא יודע, זה חישוב straight forward. ראינו לפני שעה ומשהו, איך עושים logical effort של דינמי. אז סבבה, יש לנו דינמי, והנה ה-logical effort שלו, כפי שעשינו, של ה-TPHL, וזה טריוויאלי כי זה CMOS, ועכשיו, כל מה שאנחנו צריכים לעשות, זה להכפיל אותם, פאי אלי שווה האחד הזה שיצא לנו פה, כפול אחד, והסיגמה שלהם יוצא 7 חלקי 3. אוקיי? זאת אומרת, עשינו NAND, שעובד, דומינו והכל, מה הלוג'יקל אפורט שלו? אחד, שזה הרבה יותר טוב מ-NAND וסימוס. אוקיי? ו-NAND זה בכלל לאו דווקא הדבר הכי טוב שלנו, עדיף לנו אולי להשתמש בנור. נכון? כי בנור רק צריך לשים גודל 2. ואם בכלל היינו מבטלים את הקלוק פה למשל, אז היינו מקבלים עוד פחות עומס על השעון, על הקודם, וכולי. בקיצור, אתם מבינים שזה הרבה יותר מהיר מסימוס, אוקיי? נכון, אז זה, נכון, הגישה שלי פה זה אוקיי, אני מתייחס לזה כשער, וזו שירשרתי אחריו עוד שער, ועכשיו אני מתייחס להם כשתי דרגות שונות. לא כולל את ה-CG, זה כבר ה-CIN של הדרגה הבאה. אני מותר לי לשחק עם זה איך שאני רוצה אם זה עובד. ופה זה עובד. כי יש לי מסלול עד ל... זה... וגם אני לא... הצומת הזאת היא פרטית של זה. זה לא משורשר לכל מיני. כאילו, אוקיי? וכאילו, האינברטר הזה הוא מקבל רק מזה. בסדר? זה בעיה שונה משהיה לנו ב-BTL. אוקיי? ואנחנו רואים שבנור בכלל, ה-logical effort שלנו יורד לשתי שליש. זאת אומרת, הוא מצוין בדחיפת עומסים. שער מאוד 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 מהיר. בסדר? גם שיש לו parasitic delay קצת גבוה, אבל איך אנחנו יכולים לשפר את ה-parasitic delay? על חשבון אולי ה-logical effort? אפשר להגדיל את ה-pull-downים, את ה-NMOSים, נכון? בקיצור, המסקנה פה שאם אנחנו משווים באמצעות מטריקה של לוג'יקל אפורט, גם מראה לנו שלוג'יקה דינמית יותר מהירה, וזה היה רק ב-TPHL, לא ב-TPLH. כן. נכון, צודק, זה AND ו-OR. נכון, כי אתה לא יכול להשתמש במידע פה, הוא לא ולידי. אלא אם כן תיקח אותו לסימוס. אתה יכול להוציא את המידע פה ולהשתמש בו בסימוס. אוקיי, שימו לב, אבל אפשר עוד יותר לשפר. איך נשפר? מה חשוב לנו TPHL או TPLH? חשוב לנו TPHL של הצומת הפנימית ו-TPLH של האינברטר. ה-HL של האינברטר כבר לא אכפת לנו, הוא חינם, נכון? כי הוא קורה בפריצ'ארג'. ואז אנחנו יכולים לקחת את האינברטר ולשכוח מזה ש-TPHL שלו צריך להיות טוב. רק TPLH שלו צריך להיות טוב. אז מה כדאי לנו לעשות עם האינברטר? לשנות את הגודל של הפימוס. אז בואו ניקח פימוס גדול ואנמוס קטן והחיים טובים. אוקיי? אז, אז, אז זה מה שהיה לנו לפני כן עבור AND ו-OR. סליחה, עבור NAND. AND. תיקנתם אותי, זה AND. בסדר? של הדומינו. אם אני לוקח את זה, ובמקום לשים פה 2 ו-1, אני לוקח 4 ו-1, או 10 ו-1, או מה שאני רוצה. בסדר? אז שימו לב, עכשיו ה-R equivalent של הפול-אפ, נכון? זה 4 עכשיו. מה ה-R equivalent שלו? נו? R equivalent. חצי, נכון? חצי R מינימום. אוקיי? Okay. אם למה זה חצי, אז תשבי בבית על זה. אוקיי? Okay? ולכן, חצי כפול 5 חלקי 3, הפי שלו יותר קטן עכשיו מאינברטר, סליחה, התאתי אותך. אבל את הפאי אלי שהיה לפני כן, אחד, הוא יצא עכשיו 5 שישיות. וזה גם שיפר טיפה את הסיגמה פי. בסדר?
ואפשר לקחת גם את את ה-TPD הממוצע של שתי הדרגות, כי בסופו של דבר כשאנחנו דוחפים עומס גדול אנחנו גם ככה נצטרך דרגות, אז הסיגמה LE יוצא יותר קטן מסימוס רגיל. אבל ה-LE גדל. מה? ה-LE לא גדל, הוא היה 1 ועכשיו הוא 5 שישיות. לא, אבל הוא 13 שישיות. מה? בסדר? Look.